שבע ליברמן, בוקר טוב. בוקר טוב. מה נשמע? ברוך השם, מה שלומך רוני? ברוך השם, מעולה. טוב, למי שעדיין לא מכיר, שבע ליברמן, ראש תחום פרויקטים ברשות החרדית לפיתוח כלכלי חברתי במשרד רוה"מ, שאתם עוסקים הרבה סביב הסוגיה הבוערת של תעסוקת חרדים, כלכלה במגזר החרדי, יזמות, ואת בעצמך הובלת לא מעט פרויקטים בתחום הזה של קידום תעסוקה, יזמות, כלכלה. רגע, תכניסי אותנו לאווירה, מה זה הרשות, מה את פועלת שם? אמ, אז הרשות היא רשות יחסית חדשה בנוף הממשלתי, חדשה במונחים ממשלתיים, במונחים ממשלתיים זה אומר 4.5 שנים, אבל מי שמכיר תהליכי ממשלה זה עדיין חדש דנדש. אמ, היא קמה ממש מאפס, אני הצטרפתי להקמה שלה לפני 4.5 שנים עם אורי אסף ראש הרשות, תחת היוזמה של סגן השר אורי מקלב. הרשות בעצם היא דומה במנגנון לרשות הערבית, מי שמכיר, שם יש רשות כבר כמעט 15 שנה, עם תקציבי עתק ופעילות של החלטת ממשלה כלל ממשלתית, תוכניות חומש, עתירות משאבים ופעילויות ופרויקטים. ואז קמה הרשות החרדית שהיא מנגנון דומה, והיא באה בעצם לתכלל את כל עבודת הממשלה ביחס למגזר החרדי, א', כדי לסגור פערים חברתיים, יש שסע עמוק חברתי במדינת ישראל, ובעצם לפיתוח כלכלי וחברתי של המגזר החרדי. זאת אומרת, זה גם פרויקטים שהם ייעודיים, והמטרה שהם פיתוח כלכלי וחברתי, וגם באמת הנגשת כל הממשלה למגזר החרדי. זה מה שאנחנו עוסקים, אנחנו עובדים בעבודת מטה, הקמת תשתיות. אני חייבת להגיד שזה בעצם במשרד ראש הממשלה, אז זה לא משרד שהוא בדרך כלל משרד ביצועי, אלא משרד מתכלל מול כלל המשרדים, מול רשויות מקומיות, עמותות, חברות, זאת אומרת, אנחנו אי שם באזור האסטרטגי של מדיניות. אוקיי, אז מן הסתם רשות כזו, אמרת, עוסקת במדיניות, עוסקת בהתוויית דרך. סביב זה יש את כל הנושא של תעסוקת חרדים, אנחנו מכירים את האתגרים, אנחנו מכירים את כל השיח. בסוף יש כמה אתגרים משמעותיים שבהם אתם פועלים. תני לי רגע שאתגר משמעותי שיושב לך על שולחן העבודה, זאת אומרת, באתגר הזה, סביב הסיפור הזה, סביב האתגר הזה, אנחנו פועלים בשנים האחרונות. אז אני אגיד שבתוך הרשות, אמנם בהתחלה הייתי ממש על הכל, כי התחלנו מאפס, היום אנחנו כבר באמת, כבר צוות יותר גדול ומקום קצת יותר מבוסס, אבל היום אני בעצם אחראית על הנושאים של תעסוקה, כלכלה, חדשנות, יזמות, מיומנויות, כאילו כל הנושא הזה של פיתוח כלכלי של המגזר החרדי, וגם בניית תשתיות ממשלתיות חדשות. אז אני אגיד שבהקשר הזה, המדיניות שאני מובילה אליה היא מדיניות של הגדלת הכנסות למשק בית חרדי. ורק המשפט הזה, הוא טומן בחובו כל מיני פרשנויות שלא היו ברורות מאליו. זאת אומרת, הממשלה כבר לפנינו עסקה בתעסוקה של המגזר החרדי כבר שנים, כן? יש מאות מיליונים שיצאו, יש אגף מיוחד במשרד העבודה, תחת מינהל אוכלוסיות, אגף תעסוקת חרדים, והם עסקו בעיקר בהכנסת, הגדלת שיעור המועסקים מתוך המגזר החרדי, שזו תפיסה חשובה ומשמעותית, ועסקו בה באמת הרבה שנים. היום נשים חרדיות כבר הגיעו ליעדים שציפו שהם יגיעו, ובאמת שיעור תעסוקת נשים חרדיות הגיע ליעד, לעומת שיעור תעסוקת גברים חרדים, ששם יש איזושהי סטגנציה של הרבה מאוד שנים, אבל לא דיברו על מה שאני מדברת, שזה הגדלת הכנסות למשק בית. וכשמבינים מדיניות, אז מבינים שברגע שמפרקים ומחדדים את היעד שאליו אנחנו רוצים להגיע, אנחנו יכולים באמת לשנות בענק, שיפט כאילו קטן של מה שנשמע אולי כמו משפט, יכול לשנות תקציבי ענק, פעילויות מאוד מאוד משמעותיות, תוכניות גדולות, ובעזרת השם, על ידי זה להזיז את המחט. אז אני כלומר, אסביר. אם אני מבין נכון, את אומרת, השיח שמדבר כל הזמן רק סביב שילוב במספרים, סביב ההיקף שיעור המועסקים, צריך בכלל להשתנות לשיח אחר לגמרי, שיח שמדבר יותר הגדלת הכנסות בהסתכלות על משק בית ולא בהסתכלות באופן פרטני על הבן אדם עצמו. כן, זה גם על משק בית, שזה אומר, זה יכול להיות גבר, זה יכול להיות אישה. זה גם על הכנסות, שזה אומר, זה יכול להיות דרך בן אדם שהוא שכיר, עצמאי, או משקיע. כל עוד יש פה תעסוקה שהיא איכותית, או איזשהו ערוץ הכנסה שהוא איכותי, שהופך את המשפחה הזאת לא להיות נטל, לא להצטרך סובסידיות, ומצד שני לעלות מס, הגענו לפריון יותר גבוה.
ובאמת ליעדים של מדינת ישראל במשק. זאת אומרת, הפריון כפריון משפחתי. כלומר, אני אסתכל על זה כרגע כקולקטיב של זוג, ולא כבן אדם פרטי. במילים אחרות, כן, אם האישה עובדת ומכניסה למשק בית סכום זהה נניח למה שמשק בית במגזר הכללי מרוויח, מבחינתנו כמדינה זה מספק. כן, כן, זו תפיסה שהיא, זו אפשר תפיסה ללכת חיובית. אחורה לפני איזה 50-60 שנה, ככה היו החיים, אבל היום זה לא מובן מאליו בכלל, וצריך לזכור רגע מה המטרות שלנו ולנקות רעשי רקע. ברגע שאני מדברת על זה בצורה כזו, גם עם אנשים עם תפיסות שונות ועם כל מיני דעות ביחס למגזר החרדי, אם מנקים ומנסים להבין מה המטרה, איך אנחנו נפעל להגדלת מנועי הצמיחה של מדינת ישראל, איפה יש אוכלוסיות שעוד לא מיצו את הפוטנציאל שלהם. אז מה עדיין דרוש שם? וזה מה שדרוש. אז זה חשוב להבין את זה. אז איך עושים את זה באמת? אוקיי, הבנו שהשיח משתנה, אנחנו כבר נשים רגע בצד את הנושא של היקף התעסוקה בקרב גברים חרדים, או איכות התעסוקה בנשים חרדיות, אנחנו מדברים כרגע בשיח של באמת הגדלת הכנסות למשק בית. בסוף, איך הרשות מקדמת את התוצאה הזו? אז זו שאלה באמת מאוד מורכבת להבין מנגנוני ממשלה, כי דברים עובדים לאט. אני אגיד שהטמעת המדיניות זה בכל ועדה, בכל מסמך שיוצא, בכל פעילות שיש לנו ממשק עם החלטות ממשלה, עם חוקים, שיתופי פעולה בין משרדים, משרד העבודה, משרד הכלכלה, בדרך כלל משרד אוצר, אוצר הוא מתווה את המדיניות, כמובן אחרי החלטות ממשלה וחוקים, כן, אבל בסופו של יום צריך אותם תמיד. אז יש הרבה מאוד ערוצי פעולה שהם סטנדרטיים למי שעוסק בגזרה הזו, ויש לנו גם פעולות ממוקדות וספציפיות עם תקציבים שיוצאים דרך הרשות למשרדים נוספים, זאת אומרת שיתופי פעולה, משרד הכלכלה, משרד העבודה, אנחנו בדרך כלל לא גוף מבצע, יש לנו כן חריגים ואנחנו לפעמים גוף מבצע, אבל כשיש צורך, זאת אומרת אנחנו לא באים להחליף גופי מקצוע נוספים בתוך הממשלה. כלומר, הרשות יותר גוף תומך במשרדי ממשלה קיימים? כן, אנחנו לא צריך עכשיו להקים עוד פעם את משרד הכלכלה בתוך משרד הממשלה, לא צריך. יש משרד כלכלה, יש שם מנגנונים שעבדו עליהם הרבה מאוד שנים, הם יודעים איך לדבר עם מעסיקים במשק, איך לתמוך אותם מבחינת תקציב, יש להם התקשרויות, הוראות מנכ"ל. אז אנחנו בעצם לוקחים את המנגנונים הקיימים, מנסים לטייב אותם, להבין שיש לנו חרדים שמשתתפים בתוכם, שאנחנו מצליחים להגיע למטרות שהגדרתי, כמו שאמרתי לפני זה, הגדלת הכנסות למשק בית, ואני יכולה עוד לדבר על זה עוד קצת, כאילו להבין איפה זה פוגש ואיפה יש חסמים שצריכים לשפר, אבל בגדול אנחנו משתדלים להיות במקומות של טיוב המנגנונים הקיימים, לקחת חלק בהם, זאת אומרת פעם לא הייתי בכלל בשולחן קבלת ההחלטות במשרדים נוספים, היום אנחנו כבר שם, אנחנו יושבים בשולחנות האלה, מגדירים תקציבים גם שקורים שם, שלא קשורים אלינו, זאת אומרת ברגע זה לא קשור אלינו, זה קשור למדיניות שלנו, זה אומר זה ממשק עדין ומעניין, כי זה לשבת על השולחן, בתוך גוף שעל פניו אמור להיות לו מנגנון קבלת החלטות משל עצמו, ואז הרשות מגיעה וכביכול ככלי תומך, אבל בסופו של דבר גם נכנסת לליבת הפעילות שלו. נכון, השיתופי פעולה הם באמת מורכבים, אז אני אגיד רגע, לך שאנחנו לא חדשים. רגע, אשאל אותך, באמת, תסבירי לי איך עובדים בסביבה כל כך מורכבת, כשצריך לעבוד בסביבה מצד אחד מרובת משתתפים, מרובת דעות, כהסתכלות ממשלתית, ועדיין ללכת בין הטיפות ולבצע תהליכים. איך עושים דבר כזה? טוב, זו שאלה ככה יותר, אני חושבת, נוגעת בעולם של יחסי אנוש, של תפיסות ניהוליות, של תפיסות מקצועיות. לא חשבתי שנעסוק בזה, אבל אני יכולה להגיד רגע את המשנה האישית שלי, אני חושבת זה במשנה האישית שלך. קודם כל צריך להבין שאנחנו כממשלה, אנחנו אורגן אמנם ענק, יותר מ-90,000 עובדים, כן? כשאומרים ממשלה תחת הנציבות, אבל בסופו של יום מדיניות הממשלה היא צריכה להיות אחידה במובנים מסוימים. עדיין אפשר שיהיו כמה אורגנים, כמה משרדים, כמה אגפים שעושים דברים דומים או קצת שונים בכל מיני תצורות שונות, אבל בסופו של יום כממשלה אנחנו באים לשפר את החיים של האזרחים במדינת ישראל. ותמיד תמיד צריך לחזור לשם, זאת אומרת עם כל גוף שיושבים צריך לחזור לשם ולהגיד רגע איך אנחנו ביחד עובדים
כדי להגיע למדיניות טובה יותר, וצריך לזכור שבאמת כל אחד יש לו את המנדט שלו, וצריך מאוד להיזהר, כמו שאמרתי קודם, שלא לקחת, לא להיכנס לתוך מנדט של מישהו אחר בצורה לא להחליט את שהיא... המנדט שלו, להיות כלי תומך. כן, אמרתי, אנחנו לא באים להחליף, אנחנו באים לשפר, לייעל, לעבוד ביחד, אז זה גם הרבה יחסים אישיים, שבאמת בשנים האחרונות בניתי גשרים וקשרים עם אלפי אנשים, ממש. בשנה הראשונה יצאנו לשטח והכרנו את כל משרדי הממשלה, עשיתי שיתופי ציבור, שולחנות עגולים מאוד גדולים, וממש בניתי אקסל של מעל 1,000 אנשים תוך שנה שהספקנו להכיר בפגישות אישיות, בסיורים, בקבוצות, וזה היה עבודה מאוד משמעותית. היום כבר הדברים קצת קשרים יותר בנויים. וכישורים. איך? קשרים וכישורים. כן. השילוב של שניהם ביחד. צריך לדעת גם להיות בתפיסות המשותפות, להבין איפה אנחנו יכולים לשלב ידיים לטובת העניין, גם קצת יחסים אישיים כי זה חשוב, וכן, יש גם לפעמים מה שנקרא את הסמכויות הקשות ולא רק הרכות, שזה כמשרד החלטות רוה"מ. ממשלה, כן, מכתב ממזכיר הממשלה שמגדיר את הסמכויות שלנו, יש את הכל מכל. אוקיי. טוב, אז בואו נדבר רגע, נחזור שנייה באמת לסמכות הזו, בסוף רשות בתוך משרד רוה"מ, ואנחנו צוללים עכשיו בבת אחת למיקרו של המיקרו, אתגר התעסוקה החרדי. אנחנו מכירים את האתגרים המשמעותיים, יש לנו אתגר בקרב איכות התעסוקה, בקרב נשים חרדיות והגדלת הפריון תעסוקתי, היקף התעסוקה בקרב גברים חרדים, שאומנם עלה וגם עלה משמעותית בשנים האחרונות, אבל עדיין נע סביב ה-56%, 54%, תלוי לפי מה אנחנו דוגמים. בסוף, אילו פעולות המדינה צריכה לעשות, או המדינה עושה יותר נכון, בשביל באמת לצמצם על הפערים האלו. אז אני כן חוזרת למשפט שאמרתי בהתחלה על הגדלת הכנסות למשק בית, ואני רגע אסביר, כי אני יושבת בלא מעט שולחנות ומסבירה את זה, וזה לא מובן מאליו. זאת אומרת, נגעת בשתי נקודות שקודם כל הגברים חרדים, כולם מדברים על זה, יש איזה כותרות תחת כל עץ רענן, כולם יודעים שהגברים החרדים הם לא מספיק בשיעור תעסוקה, כי עד עכשיו זה היה הדיבור, שיעור תעסוקה. נשים ואיכות התעסוקה פחות מדובר, ברמה שממש יש מדיניות אוצר לא לאפשר בהרבה מאוד תוכניות נשים חרדיות, כי הם הגיעו ליעד של שיעור התעסוקה שאליו ציפו שהם יגיעו, וצריך לדבר על זה שצורך העניין אנחנו רוצים להגדיל את ההכנסה למשק בית, צריך להבין מי משווים למי, כי כשאני מגיעה ואני אומרת רגע תכניסו גם נשים חרדיות, יש מה עדיין לתמוך אותם בכל מיני תוכניות כאלו ואחרות שיוכלו לשפר את ההכנסה שלהם, אומרים לי, לא צריך, הם הגיעו ליעד שלהם, מה שונה ביניהם למגזר כללי? אז צריך להבין שהיום המצב הנתון הוא שאישה בישראל בממוצע מרוויחה 30% פחות, כ-30% פחות מגבר. אישה חרדית מרוויחה כ-30% פחות מאישה שאינה חרדית. וכאן יש פערים, זאת אומרת... זה פער משמעותי מאוד. כן, כן, זה לא 30 פלוס 30, כי ככה לא מחשבים, אבל בסופו של יום יש פה פער מאוד גדול, ואז אני מתחילה להגיד, רגע, המגזר החרדי, יש יותר מ1,200,000 אנשים, תבינו את המספרים, אי אפשר להסתכל עליהם כמקשה אחת, הכל שחור לבן, הכל איזה אותו דבר, לא, יש זרמים בתוך המגזר החרדי, יש צרכים שונים, יש ממש מאפיינים ואורחי חיים שונים, וצריך להבין שבעצם יש לנו בתוך המגזר החרדי הרבה מאוד נשים שהן מפרנסות עיקריות. כל העולם של הלימוד תורה שעליו כן מדברים לא מעט, אז שוב, זה לא בכל הזרמים, אם יש את הכי קל לחלק ספרדי, ליטאי, חסידי, כי זה 30-30-30, פחות או יותר, אז קל לחלק בצורה הזאת, יש עדיין עוד הרבה מאוד פילוחים. אז המגזר הליטאי שם יש הכי הרבה את הנושא הזה של אברכים ושל לומדי תורה, ואז אנשים מפרנסות עיקריות. ואז ברגע שמבינים שהמפרנסות עיקריות אפשר להשוות אותם למפרנס עיקרי, ואז הפער הוא לא רק ה-30% מול האישה הלא חרדית, הוא גם ה-30% שיש לה מול הגבר הלא חרדי. וברגע שאנחנו משווים מפרנסת עיקרית למפרנס עיקרי, אז כן, יש פערים ששווה עדיין להשקיע בהם כממשלה, יש עדיין פוטנציאל שלא ממומש. אז צריך תמיד להבין שאנחנו משווים, לא להשוות תפוזים לתפוחים, וככה באמת גם לדייק את התוכניות הממשלתיות שקורות, כדי בסופו של יום אנחנו מחפשים כל הזמן מנועי צמיחה. יפה, אז בוא כאן נדבר יש גם מנוע על צמיחה שאפשר... אז נשים את התעסוקה בצד, הבנו, יש פה אתגרים שאגב, כמעט, זה אתגר שאי אפשר לפתור אותו ביום אחד, תהליכים הרבה יותר משמעותיים, בריבוי משרדי ממשלה.
אבל דיברת על מנועי צמיחה, ובעצם קידום מקורות הכנסה ופרנסה למשק בית. בסוף, ממה שאני מבין, את אומרת, נשים רגע את התעסוקה בצד, בואו נדבר על הגדלת הכנסות למשק בית, איך אנחנו מגדילים את ההכנסות האלה למשק בית מפעילויות או מיוזמות אחרות שהן לאו דווקא, אוקיי, עזוב את הכל, לך לעבוד. אז אני אגיד שאנחנו כרשות, מה שאנחנו עושים בשביל להגיע לכותרת המפוצצת הזאת של הגדלת הכנסות למשק בית, אני מובילה בשנה האחרונה מצד אחד רשת של מחקרים, שזה אומר א', להבין מה המגמות שהיו עד היום, גם ברמת מחקר, זאת אומרת מה חקרו או מה בדקו, יכול להיות שיש פערים בכלל במה בדקו, כי בסוף הדיוק הזה הוא משפיע, כל שינוי קטן כזה של מדיניות משפיע על עשרות מיליונים שיוצאים, אם לא מאות מיליונים, על הרבה מאוד תוכניות, על הרבה מאוד משפחות, ובסוף גם על הגדלת הכנסות ושיפור המשק בישראל. ולכן הדיוקים האלה נורא חשובים, אז יש לנו ככה שורות מחקרים שאני אדגום אותם בכמה מילים רק להבין את היריעה. אז אחד זה באמת להבין את המגמות של מה קרה עד היום. השני זה להבין בעצם את הזרימה התקציבית ואת הפעילויות הממשלתיות. יש הרבה מאוד גופים שעוסקים בתעסוקה, בכל מיני מובנים, יש שירות התעסוקה, משרד העבודה, משרד הכלכלה, רשות החדשנות וכן הלאה והלאה. ולכן אנחנו יצאנו לאיזשהו מחקר שרגע עושה תמונת מצב מסודרת של מהם ערוצי התקציב והפעילויות הממשלתיות, כשחילקנו את זה עם איזשהו סדר מארגן שגם לקח הרבה זמן לפצח אותו, של יש לנו את הפרט, יש לנו את המעסיק, ויש לנו איזשהו מעטפת לליווי של הפרט. שהפרט בדרך כלל זה הכשרות, המעטפת זה כל מיני מרכזי הכוון וכל מיני תוכניות ממשלתיות שיש, ויש את המעסיק שגם יש לו מעט תקציבים ותמריצים למעסיקים. ושם הגדרנו איפה יש זרימת תקציב א' לפרויקטים ייעודיים למגזר החרדי, ב' כמה אחוז חרדים משתתפים בתוך פרויקטים כלליים. כדי לעשות את התמונת מצב הזאת, זה משהו ענק, כדי שיבינו רגע, ויהיה פה איזשהו סדר לאן התקציבים אני מבין הולכים, אז שזה כל פרויקט זה ענק, דברים. אבל בואו נרד רגע יותר לרזולוציה של מיזמים ספציפיים, שבהם הרשות מגיעה, יוזמת פרויקט, שכל מטרתו הוא הגדלת הפריון, הגדלת ההכנסות למשקי בית. כלומר, המחקר כמחקר מלאכותי. אז אני שם. אני אומרת, הרשימת מחקרים רציתי לדגום אותה, אבל אני אגיד ששתי אלו היו על דברים שכבר, לייצר את התמונת מצב ואת מה שהיה עד היום, ויש לנו את הדבר החדש יותר, שזה העיסוק בעצמאים ובעלי עסקים במגזר החרדי, שזה גם פוקוס שלא היה עד היום, ואנחנו מבינים שיכול להיות שדיברנו על נשים קצת, אז קצת לדבר על גברים אנחנו מדברים על, אם אנחנו לא מתייחסים עכשיו על שינוי של מערכות החינוך, אלא מתייחסים על החרדים שכבר נמצאים במערכת הקיימת, אז יש כאן כמה פערים, הם קודם כל לא לומדים ליבה, אחר כך יש לנו את סוגיית צבא שלא נכנס אליו, ובסופו של יום, שנייה. כן. אז כמו שאמרתי, אנחנו עוסקים בעולמות של עצמאים ומעסיקים, כי לא רק גברים, אבל כן רציתי להתייחס לגברים חרדים, אז יש להם את הפער של ליבה, של צבא, שזה גם תקופה שהם לא יכולים לעבוד או לרכוש השכלה, וכן הלאה, ואז יוצא מצב שגברים חרדים כדי ללכת למסלול הישראלי הרגיל של לימודי ליבה, בגרות, השכלה גבוהה ותעסוקה איכותית, הם מאוד מאוד רחוקים, יש הרבה מאוד פערים. ולכן אנחנו מנסים להבין אולי משרות חלקיות, עצמאי, בעל עסק, יש עוד ערוצי הכנסה שאפשר להתקיים מהם בכבוד ולהצמיח את המשק, שהם לא המסלול הקלאסי, והם יכולים יותר להתאים לאורח החיים החרדי. ויש לנו גם הרבה כבוד לאורח החיים החרדי. שילוב בעבודה, אמרת משרות חלקיות, שילוב בכל פרויקטים. בואו נדבר רגע שנייה דווקא לא על המועסק, אלא המעסיק. האם לממשלה יש כלים פרקטיים למעסיק שמעודדים אותם לשלב עובדים במגזר החרדי? אז כן, במסגרת התוכניות המשותפות שלנו, משרד הכלכלה וכן עם רשות החדשנות, אנחנו תמכנו הוראות מנכ"ל ומיזמים ממשלתיים שבעצם מסייעים למעסיקים. הם מסייעים למעסיקים, יש להם העדפה לאוכלוסיות יעד שמוגדרות, אבל יש פה הוראות ככה די מורכבות, שווה להבין אותם, אבל הם מקבלים מענק השמה, מענק הכשרה, ולפעמים גם מענק ריכוז להשמה או להכשרה. כשהמטרה היא בעצם שמעסיקים
יעסיקו בתעסוקה איכותית יותר. זאת אומרת, אנחנו מבינים שהדרך לפעול להגדלת הכנסות היא לא רק סיוע של הפרט, יש לנו גם דברים במשרד העבודה, עולמות של מיומנויות, גם אפילו פרויקטים שאנחנו מוציאים לבד, ביצוע שלנו, אבל בהקשר הזה של מעסיקים, אנחנו מבינים שהם קטר, והם יודעים מה הצרכים שלהם, ולפעמים חסר להם איזשהו בוסט קטן, כדי שהם יוכלו באמת להכשיר את העובדים שלהם, להתקדם ולהגיע לתעסוקה איכותית יותר. ולכן אם אנחנו רואים שהם מביאים 35 או אפילו 40% מעל שכר המינימום, אנחנו יכולים לסייע להם עם תקציבים גדולים, שיוצאים דרך משרד הכלכלה או רשות החדשנות, לטובת תעסוקה איכותית. אז יש לנו מיזמים עם משרד הכלכלה, עם רשות החדשנות, עם משרד העבודה, יש לנו גם את הפרויקט של קורסים באודיו וקורסים שמשפרים את המיומנויות לפרט, שקורה דרך הרשות באופן ישיר, ויש לנו באמת הרבה מאוד פעילות כשאנחנו מדברים עם השטח, מבינים שאנחנו יכולים לתכלל ולראות בראייה רחבה את מה קורה בכל הממשלה, בעקבות עשרות שעות ושיחות עם כולם ושיתופי פעולה והשתתפות בכל הוועדות, ואנחנו גם מחזיקים פרויקט רשת קשר, שמן הסתם מי שצופה בשיחה הזאת מכיר או שותף, ואם לא אז זה הזמן להצטרף, אבל הפרויקט רשת קשר בא להיות איזשהו כתובת אחידה, אחת, שאפשר לפנות אליה לכל מה שקורה ביחס למגזר החרדי בממשלה, בהקשרים של תעסוקה ועסקים. הרשת קשר בעצם יש לנו כמה קבוצות, אחד של בעלי עסקים, עוד אחד של יזמים, מנהלי מרכזי הכשרה, מרכזי הכוון, מגייסים, זאת אומרת מנהלי הון אנושי במשק, בכירים במשק שיכולים רגע להעסיק חרדים בתעסוקה איכותית. אנחנו מאגדים אותם בקבוצות, הם מנגישים להם גם פעילויות ותוכניות ממשלתיות שונות שרלוונטיות אליהם, שהם יכולות לקבל תקציב או להיעזר בהם בכל דרך. גם יש שם מידע שככה יכול להפרות אחד את השני. יהיו גם מפגשים, זאת אומרת זה פרויקט שהוא עדיין בראשיתו, אבל מדובר פה במשהו שהולך להתעצם ולהיות איזשהו קטר משמעותי. שבע, רגע שאלה קטנה לסיום. צעיר, צעירה במגזר החרדי שמתחילים עכשיו את הצעדים הראשונים שלהם בעולם התעסוקה. תן להם טיפ אחד, במשפט אחד. אני חושבת שא' צריך לחקור, לא ללכת רק במסלול שהוצע לך, שיש לך את החבר שלך שעשה את זה, או שזה בדיוק מה שאתה מכיר קודם, להבין שיש יריעה מאוד רחבה של תחומים. לכו עם הלב שלכם, לכו עם מה שאתם מאמינים, מה שאתם חזקים בו, כי אנשים שרק הולכים על פרנסה ואיזשהו מסלול שנראה נוצץ, נשחקים מאוד מהר, וחבל. כי אם אתם הולכים עם האמת שלכם ומה שמתאים לכם, מסקרן אתכם ומעניין, ככה אפשר לפתח את המיומנויות, להתקדם, ובאמת להצליח, להיות עם סיפוק אמיתי, לעשות שליחות משמעותית. בסופו של יום אנחנו בעבודה, רוב החיים שלנו, רוב מה כן? שאנחנו ערים, רוב היום רוב שעות שאנחנו העיבוד שם, שלנו. אז צריך להיות במקום שאנחנו... בדיוק, אז צריך להיות במקום שאנחנו מרגישים שאנחנו עושים פה משהו טוב לאנושות, כי קורה הרבה ויש מה לעשות, ואפשר גם על ידי זה להגיע לפרנסה איכותית. אז א', להסתכל, לחקור, להבין מה האופציות והמסלולים הקיימים, ולהיות במוטיבציה הנכונה, לא רק במוטיבציה של שכר ופרנסה, אלא במוטיבציה של שליחות, של מיומנויות שמתפתחות עם סקרנות, עם משמעות. זה ממני. שבע ליברמן, תודה רבה. תודה רוני. מעולה, עצרתי את זה בגלל עכשיו, אני אסתכל על זה אחר כך, נראה איך יצא, ויאללה, לכי רגע, לקלבר שלך. רציתי להגיד, טוב, אבל רציתי להגיד משפט על הפרויקט ועליך. שמה? לא השחלתי את זה. על מה? על מה? על זה שאתה מוביל את הפרויקט של רשת קשר, מה יש לא, שם לא, בגילוי לא, נאות? הפוקוס כרגע זה אלישבע, הפוקוס כרגע הוא לא התוכנית, הפוקוס הוא רגע את מדברת. אבל איך משהו כן, אבל אלישבע? נגיד אמרתי רשת קשר, אז לא אמרתי שאתה מוביל את זה. לא, לא מעניין. מה אני חייבת? האוזניות חדשות. בסדר גמור. אבל אם תעושה טוב, הרבה זום, אגב, יהיה משמעות לדעתי יותר טוב. להוריד סופים. מה זה? אוקיי. להוריד את הסופים, כשככה דיברתי נגיד על הרשת קשר, אז כזה באיזשהו שלב כן, הרעיון הוא כזה, אמרתי לך, נכנסתי זה לא למילים רעיון, מונוטוניות, זה כזה לא רעיון להתעצם, זה להיות יותר קטר, לא יודעת סופי. מאיפה הבאתי את זה. הכותרת הוא, התיישבנו לי מלישבע לשיחה. זה שיחה. עכשיו, בדרך כן, כלל, כן. לא, אני רק אומרת, אפשר לחתוך את הסוף של המשפטים האחרונים בכל תשובה, כי ראיתי שהם כבר איבדתי אני לא פוקוס. אוהב את זה. אני לא אוהב את זה. לא?
טוב, אני רוצה נורא שיחה אורגנית, אני אצפה בזה עכשיו. יאללה. טוב, אני יאללה, אכנס, לכי לקטרה. מקסימום נעשה שוב, תגיד לי איך זה... אלישבע, תקשיבי שנייה, רק שתדעי, זו שיחה שיכולה לקחת גם כמה שעות. היו לך, אני רגע עכשיו אומר, אני לא מכיר אותך בכלל. עכשיו פגשתי אותך לשיחה ראשונית, היו לך שנים נורא אינטנסיביות, וכאילו ניסית לדחוס בכל תשובה כל כך הרבה מידע שיושב אצלך בראש. יאללה, לכי. נכון. ביי.